בדורות הקודמים העמידו תלמידים הרבה, זה היה רק ביחס לתלמידי חכמים עצמם. אדם שהוא גדול בתורה, הוא יכול לתת. היום אפילו אנשים פשוטים יכולים להיות בבחינה הזו של העמידו תלמידים הרבה. אדם שמארגן איזה קבוצת וואטסאפ, את כל החברים שלו, שולח לכולם סרטונים של שיעורי תורה, זה בגדר העמידו תלמידים הרבה. היום עם הטכנולוגיה שקיימת, כל אדם עם קצת יוזמה יכול לרומם את כל הסביבה שלו. יכול גם להרוס את הכל. זה לעומת זה עשה אלוקים. כמה אפשר לקלקל ולהשחית עם כל הטכנולוגיה שיש היום. אבל אדם, אני לא אומר עכשיו שמי שיש לו טלפון כשר, שיעבור לטלפון לא כשר בשביל פייסבוק, זה ודאי שלא. אבל מי שכבר יש לו, לפחות ישתמש בזה לטובה. אגב, העצה טובה, מי שיש לו טלפון שהוא לא כשר, יש חברות מצוינות שאפשר לפנות אליהם, וכל מה שהוא צריך לצורכי עבודה, אם זה וואטסאפ, אם זה אתרים של אינטרנט שזקוקים לצורכי עבודה, פותחים לו את הכל. כלומר, אם יש צורך לעבודה, יש פתרונות להכל. אבל בלי הסיכון הזה של להיחשף לתכנים שליליים, אפילו אדם שקונה טלפון בשביל העיסוקים שלו, בשביל החברים שלו, הוא לא מתכוון בכלל להיכנס לאתרים לא טובים. אבל אם זה פרוץ, ברגע של חולשה, הוא עלול ליפול. אפילו שהוא לא רוצה והוא רחוק מזה לחלוטין. כתוב, אין אפוטרופוס לעריות, מי יכול לשלוט בעצמו? וכמה בתים התפרקו, רק אלה שפנו אליי בשביל לבקש לסדר להם יועץ נישואין ודברים כאלה, בגלל שהבית התפרק לחלוטין, כשדרך המכשירים האלה יצרו קשרים שהם לא בריאים, כמה זה נורא. כל אדם צריך להיזהר לשמור על עצמו. וכשיש מכשיר שבאמצעותו אפשר להפיץ תורה, העמידו תלמידים הרבה. למה שאדם ידאג רק לעצמו? שלום עלייך נפשי, יגיד ברוך השם, אני רואה הרצאות, זה עשה לי טוב, כמה שינה לי את החיים לטובה. שמעתי מהמון צעירים שמספרים, הוא אומר, היום אני יושב עם חברים שלי, הם מדברים, אני מרגיש הכל רדוד. מה שפעם הייתי יושב איתם ונהנה מהשיחה, היום אני מרגיש הכל רדוד, מאז שנחשפתי לעומק, לחשיבה, לתורה, להסברים עמוקים, מדברים על שטויות, אני מרגיש בלי רמה בכלל. אז אדרבה, תרומם אותם אתה, תחבר אותם, תקשר אותם, זה גם בחינה של להעמידו תלמידים הרבה.